שלום לכולם, בוקר טוב, אני שי צברי. פה אני נותן לכם איך אני מחליף גלגל בטרקטור. קודם כל, פשוט הגלגל הזה כבר גמור. פה אני, יש פה זז קל, אני נותן על כל הגוז'ונים, ויש לי מכשיר, קניתי מזמן, אני משתמש איתו, למה אני כבר אדם בוגר, קשה לי להחליף גלגל, צריך להפעיל כוח בשביל לפרק את הברגים, זה בעצם מכפיל כוח, מה זה מכפיל, זה, אני חושב כל סיבוב שלו זה 25 סיבובים במציאות. אז אני אדגים לכם איך שזה עובד, כן, רואים? כבר פתחתי. פתחתי כל הברגים, השארתי שני ברגים. פה מלביש את הבוקסה, יש פה מתאם. בגודל של 13, יש לו צול, יש זה, ויש פה ידית. חבר'ה, חלקים פה מאלומיניום, אז הם קלים. אבל, תסתכלו, אני מלביש את זה, זה, פה, ממש, סובב, עד את זה. סובבתי בערך חצי סיבוב. הנה פה אני מדגים לכם עוד פה רגע אחד, רגע, הוא לא נתפס. הנה, עכשיו הוא נתפס, אני יכול לעזוב אותו עד שהוא משתחרר לגמרי. שימו לב, ממש עכשיו יותר קל, מוציא את זה, שם, פה יש גם עוד מוט של אלומיניום, שימו לב איך הוא בנוי, ויש לו, גם הוא חייב את המתאם, בצורה כזאת, ואז חבר'ה זה אלומיניום הכל. פותח הכל בקלות. לאחר מכן כבר אני ממש מסובב ביד בלי בעיה. מוציא את האום, את השייבה, מסודר הכל, שיהיה מסודר. שוב, זה ממש לא בעיה. פה פרקתי את הגלגל, כעת אני מנקה את הגוז'ונים עם ברשת ברזל וממשיך. פה סגרתי שני אומים בצורה ידנית, שני אומים נגדיים, כדי שהגלגל יתייצב במקום. לא לשכוח לשים את השייבות, ודבר נוסף, לא סוגרים עם המפתח הזה, בשום מקרה לא סוגרים עם המפתח הזה, רק עם ידית כוח. המפתח הזה יכול לקרוע את הגוז'ון מרוב הכוח שלו. טוב חברים, כעת מה שאני עושה זה עם המפתח הקל, נותן חיזוק במידת האפשר, לא יותר מדי, לא מתאמץ איתו, זה מהאלומיניום. לא משנה, פה כבר הכל סגור, מעביר את הבוקסה לידית כוח. חבר'ה,
אני לא מרים וסוגר, אלא אני רק מפעיל את המשקל שלי. מפעיל את המשקל וסוגר. מפעיל וסוגר. לא יותר. גומר לסגור, חבר'ה. מקפל את כל הכלים כמו שצריך, אורז אותם בתוך המזוודה, מזיז את הגלגל מפה, צריך לקרות חדש. חבר'ה, גלגל כזה, אולי אני יכול לתקן אותו. אני רואה פה, יש בורג. אולי אני יכול לתקן אותו, לפתור את הבעיה בינתיים, שזה יהיה ספר, חבל לקנות חדש. 1,500 שקל, צמיג חדש, חבר'ה. הקטן הזה, הקטן. חבר'ה, גם הגדול, אני מחליף, בלי שום בעיה. במקרה אני עומד במקום נוח, עם הזרוע האחורית אני מרים אותו על העגלה או על האוטו. אין לי שום בעיה. ורק נותן לכם תזכורת, יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים, מסגרות חובבים, ומי שרוצה שיפנה בטלפון שלי. נוסף לזה, כל אלה שפונים ביוטיוב, חבר'ה, אין מה לעשות, גם אם אני עונה ביוטיוב, דרך היוטיוב אתם לא תראו את זה. עדיף בוואטסאפ, בהודעות, לא ננסות להתקשר, כל אחד וסיבותיו שלו, גם לי יש את הסיבות שלי, אז אנא מכם, תתחשבו בי. בהצלחה לכולם, מחר זה שבת, וחג לאחר מכן, אז שיהיה לכם גם שבת שלום. וחג שמח אם לא העליתי סרטון עד אז.